שני חתולים. כתבה ריקי זקן. בואו בואו ילדים, אספר לכם סיפור על שני חתולים יפהפיים. חתולה פרסייה וחתול סיאמי. הם נפגשו בדרכים, בין רחובות מפותלים. והם הפכו לחברים טובים. הוא עם בלורית שחורה, צבעו מבולבל עם לבן. היא מסורקת בקפידה, לבנה ללא רבב. הם החליטו שהם רוצים להיות ביחד לתמיד. חתולה פרסייה וחתול סיאמי מתחתנים. והם עשו חתונה והזמינו את כל חתולי השכונה. הוא ענד לה קולר עשוי זהב, היא ענדה לו קולר אפור עם יהלום קטן. כעבור שנה החתולה הייתה בהיריון, ולאחר 64 ימים נולדו להם 5 גורי חתולונים. כל גור שונה מאחיו. בלק השחרחר שומר בקפידה על השטח. גריי האפור רק זנבו לבן, שקט מאוד ולא יללן. פרוותי השמנמנה, פסים אפור שחור, נופלת לכל בור. וג'ינג'ה היא ג'ינג'ית, קטנה וקופצנית. אי אפשר למצוא אותה, עסוקה היא תמיד, מטפסת על עצים. אחרון וחביב הוא מיצי, אפור עם פסים. תמיד הוא מאוד רציני. חתולה פרסייה וחתול סיאמי מבינים. הגורונים שלהם לא דומים אחד לשני, לא במראה ולא באופי. אחד מנהיג, אחד מופנם, אחת כבדה, אחת כלילה, וקטן הוא רציני כל הזמן. חתולה פרסייה וחתול סיאמי מחליטים שהגיע הזמן לשחרר את הגורים, כי כל אחד צומח בדרכו, כל אחד לומד גם מטעויות. כולנו שונים, אפילו אם אנחנו אחים. ועלינו ללמוד להיות עצמאים. משחררים כל אחד מהם לצמוח בדרכו שלו. אם תרצו לשאול, תמיד אנחנו פה. תמיד כאן הבית עם חתולה פרסייה וחתול סיאמי. אוהבים.